Meet the best. Master Hour. שלום, שמי יורם דורי, אני יועץ לטקטיקה פוליטית ולטקטיקה מדינית כולל בינלאומית. שימשתי כיועצו האסטרטגי של שמעון פרס במשך שנים רבות בכל תפקידיו השונים. כיהנתי כדובר מפלגת העבודה תחת יצחק רבין עליו השלום, אהוד ברק ושמעון פרס. ניהלתי לא מעט קמפיינים פוליטיים, הן במישור הלאומי, הן במישור המקומי והן במישור הבינלאומי. אם אתה רוצה להתקדם בפוליטיקה הישראלית, אם אתה רוצה להתקדם בפוליטיקה הבינלאומית, דבר איתי דרך מאסטר אואר. רק דרך מאסטר אואר אני אשיב לך, ואין ספק כי תצליח להתקדם בחיים. Meet the best. Master Hour.